כדורגל בשבת, ואנחנו בערוץ טוב, ביוטיוב ובאתר שלנו. אנחנו נדבר היום על הנושא ככה שמחמם את כולם, עם יעקב בוזגלו, גם אייקון כדורגל בפני עצמו וגם אבא לשבט כדורגלנים. שלום יעקב. שלום וברכה. תשמע, קודם כל אני רוצה לשאול אותך שאלה עקרונית לפני שנגיע, קודם כל נגיע לטכני. איך קרה שמשחק שמזוהים כל כך הרבה מסורתיים נוחת לנו דווקא בשבת? לפני, אתה יודע, סתם, אתה יודע, איך זה מתכתב בכלל ביחד? כי בסוף הקהל הוא קהל מאוד מסורתי. האמת שזה לאורך כל השנים שיחקו כדורגל בשבת. זה יותר מדי מורכב כדי לבוא ולגעת בנקודה אחת ולהגיד שזהו, ניתן לשנות את זה. זה ממש לא ניתן לשינוי מהסיבה הפשוטה. על מנת לשנות צריך הרבה משאבים. אסור לשכוח שיש הרבה מאוד קבוצות כדורגל ילדים שהם למעשה צריכים גם תאורה שיהיה להם, גם חופשים אם זה מהבית ספר, ואני לא חושב שזה דבר שאפשר לפתור אותו ברגע. זה פתיר כן, אבל צריכים להביא הרבה מאוד משאבים. אוקיי, אז אתה יודע, אולי באמת בוא ניגע באמת ברמה הטכנית. קודם כל בכלל, לפני זה בוא נדבר על המשחקים. האם באמת הליגות השונות, לפני שנדבר על נוער, שזה באמת בעיה, נפרדת, האם באמת הליגות בכלל יכולות, ימי החול מספיקים להם בשביל לנהל את כל המשחקים? תראה, אם אתה מסתכל על ליגת, אם אתה מסתכל על ליגת העל, שהיא הליגה הבכירה בישראל, אז כן, כי רוב המשחקים גם מתקיימים בימי חול. או בצאת השבת המאוחרת. אבל אם אתה מסתכל על כלל המשחקים, שזה הרבה ליגות, זה כמו ליגה ג', ליגה ב', ליגה א', ליגה לאומית, אני חושב שזה בלתי אפשרי. כן, וכשאתה אומר משאבים, מה כן צריך לקרות בשביל שדבר כזה יקרה? קודם כל לדאוג למתקנים שיהיו עם תאורה, כי בלי תאורה אי אפשר לשחק בערבים. אחרת הימים לא יספיקו מבחינת שעות, כי מדובר בהמון, מעל 100,000 ילדים משחקים כדורגל, שתבין. אז עם כל הכבוד, וגם יש כבוד גם למסורתיות, אנשים היו מעדיפים, ואני חושב שגם הכדורגל מאבד הרבה מאוד שחקנים מוכשרים, שהם גם מסורתיים ואולי גם דתיים. כן. זאת שאלה שצריך עוד מעט ניגע בה גם, זו נקודה חשובה מאוד, אבל אני רוצה רגע לחזור עוד פעם לנוער. אתה אומר בעצם, המוקש המרכזי הוא הנוער. דווקא שם, זאת הבעיה העיקרית. אני חושב שזאת בעיה גדולה מאוד, כי גם אין תאורה מספקת, בטח לא במתקני האימון, ששם הם מתאמנים, ואחר כך משחקים, אם יעשו את זה בימי חול, אז איך אתה מסדר לילדים חופש מבית הספר? כלומר, יש כל כך הרבה בעיות שלא ניתן לפתור את זה כיד. כן. טוב, תשמע, אבל אתה מבין שעוד פעם, גם ברמת השוויון, בצורה פשוטה בעצם אנחנו מבינים שהרבה מבני הנוער בעצם נמנעת מהם האפשרות לשחק בכדורגל בצורה מקצועית, שזאת בעיה בפני עצמה. אני מסכים שתמיד יהיה חלק מקופח, כזה או אחר. השאלה מה הפתרון? איפה תביא את המשאבים, בוא נאמר, לבנות מגרשים מתאימים ועולמים, גם לנוער? אני לא חושב שבו מקום יש סטטוס קוו שזה כבר שנים, מאז קום המדינה. אני זוכר עוד בתקופתי, אני שיחקתי, בכלל, כל המשחקים היו בשבת, בשעה 2:30, 3, 3:30, אם היה 4, היו אומרים מאוחר. כן. תגיד, ככה, איך אתה באמת עם התפיסה הזאת שאולי זה התחיל מלכתחילה כאיזשהו תרבות שקצת נועדה בקום המדינה, קצת לפרק את הזהות היהודית, את השבת, את הערך הזה? אתה קונה את התפיסה הזאת? תראה, תמיד יהיו כאלה ויהיו כאלה, אין מה לעשות. אנחנו באיזשהו מקום חייבים להתפשר, וזה לא דווקא בכדורגל, בכל תחומי החיים. האם לא נדע להתפשר ונדע לדבר
ונדע להסביר כל אחד את העמדה שלו, לא נגיע להבנות. אני בטוח שעכשיו שהתחלנו לדבר, למרות שאני יוצא מתוך הנחה שאתה מחפש יותר לכיוון הדת המסורתיים, אני מצד שני מסתכל על כל בני הנוער, אז איך אתה נותן לי פתרון להם? ברור. תגיד, התחלת לגעת בזה מקודם, איך באמת הקהל של הכדורגל, כפי שאתה מכיר אותו, התמודד, או מה הרצון הבסיסי שלו? האם הקהל הזה רוצה באמת פחות חילולי שבת? זה יפריע לו להגיע, ההפך, אולי זה יגביר את הקהל? אז אני אמרתי שזה בעצם נוגע לשני הצדדים במידה שווה. מצד אחד, אם אתה עורך את המשחקים ממש בשבת בצהריים, אז יש אפשרות גם לילדים, ובכלל למשפחות שלמות, להגיע לאצטדיוני כדורגל, משום שבערב זה לא נוח, הילדים צריכים ללכת לישון, להתכונן ליום לימודים, ההורים צריכים ללכת לישון, להתכונן לעבודה, למחרת בבוקר, וזה נוגד. חלק מהאוכלוסייה תמיד תיפגע. השאלה איזה אוכלוסייה. לא, אבל אני שואל אותך, עם ההיכרות שלך עם הקהל, אתה חושב שבסופו של דבר זה יטיב עם הכדורגל, עם הקהל שלו, זה יגביר את כמות האנשים שתגיע ותצפה, או הפוך? כמו שאמרתי, אז כמובן שיהיה חלק שזה הפוך, והחלק האחר הוא נהנה מזה. אני חושב שברגע שהמשחקים התנהלו בימי שבת, בצהריים, אז יגיעו הרבה יותר משפחות. השאלה את מי אתה רוצה? השאלה את מי אתה רוצה? אם אתה בא ואומר, אני מחפש שהילדים יבואו ויעסיקו את עצמם במגרש כדורגל בשעות אור יום, או שמה אתה מונע את זה מהם. ברור. לסיום, ככה, דווקא בנימה, בוא נצא רגע מהמקום רק המקצועי. האם גם ברמה האישית, אנחנו בסוף במדינה יהודית, יש לדעתך עניין לתמוך או לחפש את הפתרונות, או הקריאה של סמוטריץ' שלצורך העניין היא באה מבחינתך באיזשהו מקום שאתה מזדהה איתו ברמה העקרונית לפני, בקשר לטכניקה? תראה, אני מאמין שסמוטריץ' רוצה לעשות לאלה ששלחו אותו. אבל בואו ניקח סתם דוגמה, את הניגוד, ניקח את מרץ. לא, אבל אני שואל אותך, היו... אני שואל את המקום שלך, זה מעניין אותי דווקא המקום שלך, כאיש בסופו של דבר גם איש מקצוע, וגם איש שמחובר למסורת, אני מניח. אני איש פשרות. אני חושב שכל דבר יש לו פתרון, השאלה אם יש את היכולות. אם אתה עכשיו, סתם דוגמה, החלום שלך להגיע למרצדס, או לווילה, או ליחדה, או אפילו מטוס, אתה צריך להביא משאבים, אם לא, לא יהיה לך. ברור. טוב, תודה רבה. יעקב בוזגלו, נקווה שבאמת, כמו שאתה אומר, נגיע להסכמות ונשמור על צביון יהודי. תודה, תודה. תמיד זה טוב, אבל צריך להתפשר. בהחלט. צפו בנו ביוטיוב ובאתר שלנו, מחכים לכם עוד הרבה מאוד תכנים טובים.